קורס מחשבת ישראל, והנושא, כמו שאתם הבנתם, מוזיקה וקבלה. איתי ביחד, אורח, דני וייספלד. היי, כתוב שלא שומעים את דני, אז... לא שומעים. אם צריך לסדר את זה. או-הו. אם לא, אולי הפנטומימה הייתה יפה, כן. לא יודע. טוב, באמת אנחנו היום נדבר על מוזיקה וקבלה. מה הקשר בין מוזיקה וקבלה? זה לא מובן מאליו, שאנחנו מבינים שיש קשר. אבל לפני זה רציתי להציג אותך, אני נכנסתי לאתר שאנחנו נמליץ גם, אולי תגיד כתובת של האתר, אנחנו גם נשלח. אני אכתוב את זה שם. כן, אנחנו גם נשלח את זה. קראתי איזה 10 דקות עליך. 10 דקות? הצלחתי לקחת 10 דקות מהיום שלך? 10 דקות, ממש קראתי איפה לא היית, איפה הסתובבת, מלוס אנג'לס וכל העולם, ואיטליה, היית באולימפיאדה, איפה לא ניגנת? כן. אני כל הזמן ניסיתי איך אני אזכור. כדי לא לטעות, אבל אולי אתה תעזור לי. באמת, עם מי ניגנת, איפה היית, ככה קצת גדלות. קצת גדלות. בלי צניות. אפשר ללכת לאתר ולקרוא. אני כמה שנים אחרי שהשתחררתי, טסתי לארצות הברית עם איזה חלום, ואיכשהו יצא, היום אנחנו יודעים שאיזה כוח סידר את הכל מלמעלה, אבל התערבבתי שם בליגות של המוזיקה באמת הכי גבוהות ברמה הבינלאומית, ויצא לי לנגן שם עם הרבה אנשים מפורסמים, ובזכות הפוזיציה הזאת יצא לי גם לצאת לסיבובי הופעות מסביב לעולם, ולטייל ולראות, וזה מה שגרם לי ללכת ולנגן בכל מיני מקומות גדולים ונפלאים. אולי נתחיל מאיזשהו משחק. יאללה, אוקיי. אז ככה, לאן אני מסתכל? לפה. כן. תכתבו לי בצ'אט, במילה אחת, אסוציאציה ראשונה, הדבר הראשון שעולה לי בלב, בראש, שאני שומע את המילה מוזיקה. מילה אחת. אני מחכה לתשובות, ואני אקריא פה. מיכל אומרת שמחה, סילביה אומרת עושר. מה קורה לקהל שלך מושי? או, לירז אומרת משהו אילאי, דינה חוזרת על המילה שמחה. אורה, נשימה, או, הנה, פריחה, חיוך, רגש, תנועה, זו אהבה, סליחה שאני כבר לא אומר את השמות, זה עכשיו עלה לי בבום, הכל ביחד. אהבה, הרמוניה, התחברות פנימית, נאווה אומרת לנו, אורית מכפר סבא אומרת חיבור, דבי, דבי, רטט בלב, נשמה, שפה, הלב נפתח, כישרון, ריקוד, אוקיי. אושר היה, תודה אביבה, קשר בין אנשים, אורית. אורית, כמה כבר כתב, תפסתי אותך, וקלרה כותבת כיף. למה רציתי לעשות את הדבר הזה? אני עושה את זה שאני נותן את ההרצאות על בעל הסולם, ככה אני מתחיל את הערב. וזה מדהים לראות, קודם כל התשובות ראית, זה כל מיני כיוונים, זה תשובות שאם היית מקשיב להם, בלי שהיית שומע את השאלה, לא היית מבין מה מתארים. שמחה, נשמה, עושר, זה, כאילו, מה זה כל הדברים פריחה. האלה? כן, בדיוק, פריחה. מה הקשר בין כל הדברים האלה? אין לזה חומר, אין לזה כלום, אבל מה? זה באמת, כל אחד יכול להזדהות עם כל ההגדרות האלה ששמענו. וזה אחד הדברים שגם גרמו לי לצאת אחרי מוזיקה, המסע של החיים שלי היה אחרי הדבר הזה שכל כך תפס לי את הלב. וכל החיים התעניינתי מה עומד מאחורי זה, ומה הכוח הסודי, ואיך זה שובה לבבות. זה גורם למיליונים ללכת אחרי בן אדם אחד שמעריצים אותו. מה זה הכוח הזה? וקראתי מלא ספרים, והתעניינתי, וכל הזמן חקרתי, ורק באמת שהגעתי לחוכמת הקבלה, ולבעל הסולם, וכמובן עם עזרה של הרב לייטמן, הצלחתי להתחיל לקלף את הקליפות מאחורי הדבר המסתורי והמופלא הזה. אז הציטוט שהכי מרגש אותי, הציטוט של המקובלים שהכי מרגש אותי, הניגון הוא הממוצע בין הרוחניים והגשמיים. אני אקריא שוב, הניגון הוא הממוצע, כלומר האמצע, הנקודת מגע, בין הרוחני לגשמי. עכשיו, כבר זה לבד,
כאילו מאוד ריגש אותי, שלא סתם הרגשתי כל כך הרבה כוח בדבר הזה. אפילו בעל הסולם בעצמו כותב שיש במוזיקה איזה גשר כזה. מאיפה זה? אני אף פעם לא שמעתי את הציטוט הזה. איזשהו מאמר או... זה, אני אגיד לך מאיפה זה, זה מפרי חכם, יש את הפרי חכם שלא התפסנו בספר. אתה זוכר אותו שם? יש את זה עם הנמלים והגמל ו... לא זוכר כל מיני. זה מכתבים שהוא כתב כנראה לתלמידים. זה מכתבים, אבל הם היו קשים כאלה, אז משום מה לא הכנסנו אותם לספר. זה שמה. זה מאמר מאוד יפה, והוא כותב את המשפט הזה, ואפילו בלי להבין, רק הדבר הרגשי הזה, אתה מרגיש שיש פה כוח גדול. עכשיו, מתוך הדבר הזה, כמובן שחיפשתי כל דבר שבעל הסולם עשה, וכל שיחה שהרב לייטמן נתן, ולי יצא לשאול אותו גם בשיעורים שלנו, וגם בהרבה שיחות פרטיות שהיו לי איתו לגבי מוזיקה, כי רציתי לראות איך אני מפתח את זה לטובת מה שאנחנו עושים. אז פה אספתי אוסף של דברים, כמובן שיחות שלא נגמרות, הדברים שאותי ריתקו והיו מעניינים. אז קודם כל, כל המציאות שלנו, דומם, צומח, חי, בהכל יש תנועה, בהכל יש גלים, בהכל יש תדרים, כמובן שאנחנו כבר יודעים, הכל בא מ-10 ספירות והאינטראקציות ביניהם, וכל הגלים האלה, גם כתוצאה מ-10 ספירות, יש להם איזה דפוסים כאלה שחוזרים. כל החוקים, זה גם בפיזיקה, אם הולכים לחוקי אקוסטיקה או בכלל, למחקר של גלים, בין כל הגלים האלה, בין כל הרמות, דומם, צומח, חי, יש חוקי התקשרות. אז השקופית הראשונה שאנחנו רואים, מה רציתי להראות? למטה יש תמונת רנטגן של צדפה. כן? צדפה כזאת שמוצאים בים. מעל הצדפה זה סדרה של גלים שמתארים סולם מינור הרמוני במוזיקה. כלומר, יש את הגל הגדול, גל יותר קטן, גל יותר קטן, זה הקפיצות של התדרים בין התווים של סולם מוזיקלי. ותראה איך פשוט אתה לא יכול להתעלם מזה, שכאילו כל הדברים בטבע הם בעצם מושפעים מאותה אינטראקציה בין הכוחות ובין הגלים. אותו דבר המרחקים בין הפלנטות. נו, דיברנו שהייתי בכיוון של להיות פיזיקאי, לפני שזרקתי את הכל טובת המוזיקה, אז כל הנוסחאות בטבע אפשר לראות בהם את אותם דפוסים. וכבר בדרגת הצומח, אני זוכח, הרב לייטמן סיפר לי, כאילו תראה רק את האוויר שעובר בין העצים, או נחלים, או איך הצלילים קיימים בכל דרגה בטבע. בדרגת חי, זה פתאום נהיה עוד יותר מיוחד. כי זה הופך לשפת תקשורת. דבורים, כלבים, חיות מתקשרים, עד כדי חיות שכבר מתחילות לשיר, שכבר כאילו נכנס לזה איזה רגש. אבל זה שזה הופך מגלים ונוסחאות, פתאום לשפת תקשורת קורה פה משהו מאוד מיוחד. בדרגת האדם זה מקבל עוד איזה טוויסט יותר גבוה, ש... הכנתי עוד שקופית, אם אפשר להראות אותה. מצד שמאל, זה הצורה שלי לתאר אומן, שיודע להרגיש איזו הרגשה, והוא יודע לכתוב את זה לתוך איזה שיר, לתוך איזה לחן, ומישהו יכול להיות בצד השני של העולם, יכול להיות בתקופה אחרת לגמרי, שומע את אותו לחן, והוא יכול להתרגש מאותם התרגשויות, אותם התפעלויות שהיו למלחין. עכשיו, זה יכול להיות בח לפני 400 שנה באירופה, והיום איזה נער בברזיל, 400 שנה אחרי, במקום אחר לגמרי, בסיטואציה אחת, אותם תדרים מפעילים לו את אותו הדבר. כלומר, מה שהיה שפת תקשורת אצל חיות, אצלנו קודם כל, השפה שאנחנו מדברים, ישר זה עובר פרוססינג בתוך המוח. המוח מאבד ומאבד ומאבד. ובמוזיקה זה כאילו עוקף את המוח ונכנס ישר לתוך הלב. ואנחנו גם לומדים בקטנה פה, לא נתעמק בספירות, אנחנו יודעים שגלגלת עיניים, עיניים זה קשור לחוכמה וראייה,
כלומר, אנחנו תמיד עם השכל הולכים ומנתחים מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו בוחנים, והאוזן קשור לספירת הבינה שקשור ללב ולרגש. שימו לב, הרבה פעמים שאנחנו רוצים להעצים איזה רגש או שעצוב לנו, אנחנו עוצמים עיניים, ואז המוח מפסיק לתפקד, מפסיק להפריע לנו, וזה חודר ישר לרגש. כאילו עוצמים את העיניים, פתאום הלב נפתח. וזה מה שמוזיקה עושה, שוב, זה שורש רוחני, אבל שלצורת התקשרות הזאת, בתדרים האלה, זה איכשהו פועל מלב ולב. וזה מדלג מעל האגו שהולך ובוחן ומבקר, וכאילו, נו, אנחנו מכירים את זה. ישר אתה מסתכל על מישהו עם העיניים, ישר אתה עושה רשימה מה לא בסדר בו. שמשהו חודר לך ישר ללב, יש כאילו לכוח הזה איזשהו בייפס כזה, הוא עוקף את כל המנגנון של הביקורת הזאת, ופשוט מציף ומרגש. למה אני מספר את כל הדבר? אם היינו יכולים, נגיד, לשיר, או נגיד, דרך צלילים לתקשר, היינו, היחסים בינינו היו הרבה יותר טובים. העולם היה אחר. אתה יודע, סיפור מצחיק שהיה, לפני כמה זמן, זה היה כמעט שנה, את הבחור השחור שנרצח בארצות הברית על ידי השוטר. והיה כאילו טירוף ברשת, בעד, נגד וגזענות, וחבורה גדולה של מוזיקאים, שאני אחד מביניהם, יש לי חבר מאוד טוב, החבר הכי יקר שלקחתי מלוס אנג'לס, בחור שחור, מאחת השכונות הכי קשות בלוס אנג'לס, הקשר בינינו בזכות המוזיקה נעשה כל כך חזק, שכאילו אין צבעים, אין צורך בזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, שאני פשוט נזכר, כי העליתי פוסט וגם הוא, ודיברנו על זה קצת שזה קרה, איך כאילו... דווקא המוזיקה מוצאת בין מוזיקאים, כאילו, אתה רואה גם להקות, אין שם גבר, אישה, שחור, לבן, חום, זה כאילו, אין את הבעיה הזאת, כאילו. אז מה מיוחד בזה שהיא נכנסת ישר ללב, מוזיקה, שהיא נותנת לאנושות להשתמש בה ככלי לרגש, ככלי להעביר תכנים, ככלי להעביר אידיאולוגיות, ויש לי על זה כמה דוגמאות מאוד יפות, למשל, גם היסטוריה של עם, הם מעבירים אותה דרך שירים, דרך לחנים. תראה, העם היהודי, כמה הוא שרד בגולה, בזכות כל העולם כולו גשר צר מאוד, הנה מה טוב ומניים, כל מיני שירים שפשוט נתנו לנו להרגיש מי אנחנו. ונגיד, סיפורים יפים ששמעתי, לפני איזה 5,000 שנה, באימפריה הסינית, ברוב גדולתה, זה האימפריה הענקית. והיו שליטים שהיו צריכים, כמו איזה פירמידה, לשלוט בכל האימפריה הזאת. עכשיו, היו מסתובבים השליטי מחוז, ורצו לראות מה קורה בכפרים, בכל העיירות הקטנות. עכשיו, זה היה קשה עכשיו להיכנס לכל כפר, לרעיין את לא יודע, את הדקטוריון שלהם, איך שלא תקרא להם, להתחיל לבדוק מה קורה בספרים שלהם, הם מעבירים מיסים, הם לא מעבירים מיסים, איך הם היו בודקים אם הכל בסדר שם, היה לכל יישוב את הלהקה של היישוב, והמושל היה בא לבקר, הם היו צריכים לכתוב יצירה ולבצע לו אותה. אם הוא היה רואה שהיצירה הרמונית וכולם מנגנים בחיבור, ויש תמיכה הדדית בין המוזיקאים, הוא ידע שהכל בסדר בכפר והוא ממשיך הלאה. כאילו, זה פשוט צורה יפה להראות איך השימוש הזה היה סוגר כל כך הרבה פינות. יש גם דוגמאות הפוכות. דוגמאות מפורסמות עם היטלר, איך שהוא היה משתמש במוזיקה דווקא להדליק את האנשים ולעצבן אותם לפני שהוא היה עולה לתת נאום. זאת אומרת, יש מוזיקה שיכולה לעורר יצר הרע של כן, אדם, כן? כן, זוהמת, היא מעוררת בך... כן. אין לי איזה דוגמה, איזה סגנון כזה, אני לא יודע מה. יש אקורדים מסוימים שיוצרים לך דיסוננס כזה, צרימה. הראיתי לך את הדבר הזה של הצדף, שהוא כזה יפה והרמוני, היינו נגיד מביאים איזה גרף של, לא יודע, של נגיד אש, שהיא כאוטית, שאין לה איזה סדר, אז בדיוק כמו שהסולם מוזיקלי יפה ומסודר, יש גם סולמות מוזיקליים כאוטיים, שהם בלגן, והם לא יוצרים אצלך רוגע והרמוניה, הם דווקא לא נותנים לך מנוחה. זה לא סובייקטיבי? יכול להיות שלמישהו זה כן
הוא יוצר רוגע. יכול להיות שמישהו ייהנה מזה. כן, אבל בכל זאת, זה כללי אפשר להגיד, שמוזיקה הזאת היא מעוררת זעם. פחד, זעם, כן. או הפך, בכי, אהבה, משהו כזה, כן? חמלה. אז יש כזה דבר. בדיוק. תכף גם נקריא ציטוט של הרב לייטמן הזה. אז עכשיו מה רציתי להגיד? שיצא לי בגרמניה להופיע עם זמרת בשם קלי קלרקסון, אחת המפורסמות שניגנתי איתה, באיזה אולם שנכנסתי, הוא מאוד מוזר, הוא מאוד מסתורי, מלא בקשתות כאלה. אתה רואה שיש שם איזה משהו, צילמו שם איזה תוכנית טלוויזיה מאוד גדולה. הוא פשוט אולם מאוד לא שגרתי. בתור אחד שהיה במאות אולפני טלוויזיה, אתה רואה משהו שלא שגרתי. ואז חבר מהלהקה מראה לי את הטלפון, צילום של היטלר נותן נאום באותו אולם, עם כל הדגלים, עם כל זה. זה אולם שנבנה במיוחד עבורו, ויש שם ספסלים כאלה מאבן, ומתחת לספסלים יש תעלות חלולות, ומאום משמיעים שם בסים בתדרים מאוד נמוכים, כדי לעורר בבן אדם הרגשה של עצבים וחוסר שקט. כאילו, הם היו מאוד חכמים, אבל איך הם השתמשו בזה לצורה כזאת? כלומר, אנשים כבר במהלך ההיסטוריה הבינו כמה תועלות עוד אפשר להשתמש במוזיקה. לענייננו. אנחנו לומדים שמקובלים, הם מטפסים שם במעלות הסולם הרוחני, ומקובל, כמו בעל הסולם למשל, מגיע לאיזה דרגה, מקבל איזה הרגשה, והוא כותב אותה, הוא מתעד אותה, בכתביו. בין אם זה טס, או זוהר, או שמעתי, או כל המאמרים שלו. אנחנו, שאנחנו קוראים את זה, אנחנו לומדים, גם אם אנחנו לא מבינים, אנחנו פשוט רוצים להרגיש. רוצים שהמאור מרזיל המוטב, הכוח שקיים באותו מדרגה, בה הוא כתב את אותה יצירה, שזה יפעל עלינו. מסתבר, אם אפשר לראות את המצגת, אז אותו מקובל, אם הוא משיג, הוא מטפס שם בדרגות הרוחניות בסולם, ואם יש לו את היכולת, את אותה הרגשה שלו, לתעד בצורה מוזיקלית, להכניס אותה ללחן, אז באותו לחן גם פועל מאור מחזיר למוטב. בדיוק כמו שאני יכול לקרוא זוהר, ולהתפעל, ולעצום את העיניים, ולרצות שזה יפעל עליי, בסדר, לא צריך את המצגת יותר. באותה צורה אני יכול להקשיב לניגון של מקובל, ופשוט לרצות שהוא יפעל עליי, שהוא יתקן אותי, שהוא ירפא אותי. אז זה היה, אתה יודע, בתור אחד שחיפש כל החיים את הדבר הזה, זה היה לי מדהים כאילו לגלות את העניין. כן, אז אנחנו דיברנו על זה שהקשר בין מוזיקה למבנה העולמות, אז שוב תחזור, אנחנו דיברנו על זה שזה שייך לשמיעה, כן? שזה האוזן, שזה החאפ, יש החאפ, גלגל ביניים. אנחנו לומדים בכללות, מתוך ה-10 ספירות, כל דבר במציאות שלנו, הם שורשים מול אותם 10 ספירות, אותו דפוס, או תבנית, או אלגוריתם, שיוצר את כל המציאות. השורש הרוחני של הלב שלנו, שלפי השורשים הרוחניים מסתבר גם קשור לשמיעה שלנו, זה של ספירת הבינה. אז היא משפיעה ומעוררת בנו את כל הדבר הזה. ומי שלומד, ספירת הבינה גם קשורה לתכונת ההשפעה הישירות. אז איפשהו זה מתחיל לאסוף את כל הפלא הזה שנקרא מוזיקה לתוך הזה. איך נוצרו שבעה תווים? זה גם כלל לא סתם שבעה, אנחנו כן. יודעים ששבעה זה רמפים, בדיוק. זה, הכל שבע. נכון. אז בדיוק כמו שהראיתי את הצדפה הזאת קודם, תדרים יש אינסוף, בכל מיני סוגים. אבל הם מתייצבים דווקא בדפוסים הרמוניים. אותם דפוסים הרמוניים, בדיוק, זה כבר נקבע בעולמות העליונים. יש דפוסים יותר הרמוניים, דפוסים שיותר מתנגשים.
אבל מן הסתם, אותם דפוסים הרמוניים, האדם מטבעו, זה כאילו התגלה בו בצורה טבעית. את האמת, יש קליפ מקסים, אני יכול לשלוח, ואז איך אתם עושים איזה פסיקה כזאת? אחר כך שולחים, כל איזה... כן, תשלח לה... יש לי קליפ יפה, שאיזה מוזיקאי מאוד מפורסם, מרח בצורה טבעית, בלי לגלות לקהל, הוא מתחיל איזה סולם, והם לבד מצטרפים אליו, כל הקהל ביחד, בתווים הנכונים. הוא מראה להם איך זה טבוע בשורש שלנו, לשיר את הסולם, בלי שיש שם מוזיקאים מקצועיים. אז אנחנו לומדים שמתוך ה-10 ספירות, השלוש עליונות הן כאילו ספירות של הבורא, הן נסתרות מאיתנו, זה נקרא סתרי תורה, והשבע התחתונות זה נקרא טעמי תורה. זה כאילו הספירות שבמהלך המסלול הרוחני שלנו, אנחנו יותר מתמצאים בהם ויותר מגלים דרכם, ומן הסתם הסולם הכי פופולרי הוא גם עם השבעה תווים עומד על אותו דפוס. אולי שאלות? אני אומר כאן, לפני השאלות, אולי ננגן איזה קטע, הם בינתיים, ניתן להם תרגיל, ואולי גם הקטע יעורר בהם שאלות. בסדר? אז אני הולך לנגן עכשיו את הנה כחומר של בעל הסולם, ובואו נעשה את התרגיל הזה. בואו נחשוב, נרצה שאותו כוח יפעל עלינו. אתה אחר כך גם תסביר על מה זה? בואו ננסה להרגיש על מה זה, אבל אולי כדאי שנקרא ציטוטים של הרב לייטמן, שהם יכווינו אותנו לניגון, ואז נשמע שאלות. בדיוק. אני אקריא, זה 4 ציטוטים קצרים, יש לכם אותם על המסך, אני אקריא אותם בכל זאת. אדם אשר כתב את ניגוני העולמות העליונים, כתב אותם מתוך השגת העולמות העליונים. המצב העליון, הכוח העליון. במצב הזה מתגלה רק שמחה סוחפת וממלאת כל. שמחה של השגה, של נצחיות, שלמות והרמוניה. ציטוט שני, כאשר תלמידי בעל הסולם היו מייצרים בתוכם תפיסה חדשה, כלי ההנהגה העליונה, החוש השישי, הם היו מרגישים את ניגוני העולמות הרוחניים באופן שונה. המוזיקה של העולמות העליונים, אשר כביכול אינה מתוחכמת מדי, הייתה מעלה בהם שכבות עמוקות של השגות ורגשות עליונים חדשים. ציטוט שלישי, צלילי המוזיקה של העולמות הרוחניים מולידים בנו הרגשת הרמוניה, איזון בין כל מנעדי הצלילים. למעשה אנחנו נהנים מהשלמות שבה אנו חשים בצלילים הללו, כמו בטקסט, במילים, בחוכמה, אלא שכאן היא מועברת באמצעות רגש. והציטוט האחרון, בואו ניקח את זה להכוונה, עכשיו שאני ינגן, בואו ניקח את הציטוט הזה כהכוונה לתוך הניגון. ניגוני העולמות הרוחניים נושאים בקרבם מידע עצום. אנו לא מבינים אותו, אך הוא מתחיל לעבוד בנו לטובה, לאזן ואפילו לרפא אותנו. במובן הרחב של המילה, מכל הפגמים הפיזיים, המנטליים והנפשיים שלנו. עלינו להקשיב למוזיקה הזאת כאילו הייתה תרופה.
תשמע, אני נזכרתי ש... האמת שגם אני הגעתי לחוכמת הקבלה בגלל המוזיקה, אמנם שאין לי שום קשר לזה, אבל ב-1997 היה תוכנית עם רב לייטמן ברדיו 7, ערוץ 7, זה נקרא, ושם בתחילת השיחה שעשו על פרשת שבוע, אז היה ניגון, היה מרש, mm-hmm. מרש של בעל הסולם. מה, של קרופניק כזה? כן, של בעל הסולם, רגיל כזה. אתה יודע איזה, על מה נדבר? כן, בשירה או לא, ב... לא, ניגון. ניגון, על הפסנתר, כן. כן, זה היה פתיח כזה. וואלה. היה פתיח, ואז אחר כך מתחילים. ואני פעם בשבוע הייתי מחכה לזה, רק גם שהגעתי אליו, שהתקשרתי, סיימתי צבא בדיוק, ב-98 סיימתי צבא, התקשרתי אליו, ואמרתי, איפה אפשר לקנות מוזיקה? אמר לי, בני ברק, לא הבנתי מה זו, זאת העיר הזאת כזאת, לא יודע. ואז הגעתי, חשבתי, הוא אומר, יש עוד גם שיעורים. לא התכוונתי, לא לשיעורים, לא לכלום. עכשיו פתאום נזכרתי, שבאמת, רק מוזיקה. אני שומע את זה. כן. מרש, אתה זוכר את זה? כן, בטח. לא הכנתי את הפלאק. לא, איך זה... לא, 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 לא. זה היה פתיח כזה. כן. טוב, אתה רואה, אז עכשיו פשוט שדיברת, אז נזכרתי שבאמת כנראה שזה השפיע משהו ככה על ה... כן, הנה. תדרים בנשמה, וזהו. זה מדהים אותי לשמוע את זה. לי יש סיפור מצחיק עם הניגונים, שחיפשתי גם משמעות החיים שם, שהיא בכל הסיבובי הופעות, עם כל ההצלחה, והכסף והמעריצים, זה כאילו דפק לי את המוח קצת. ושם התחלתי לחפש את משמעות החיים. חיפשתי, חיפשתי, ואז גם חיפשתי קבלה. פעם קבלה לעם לא היה עולה בגוגל ישר, אתה יודע, זה 10 עמודים למטה. ושסוף סוף מצאתי, זהו, הרגשתי שזה הבית שלי. עכשיו, לא ראיתי כלום על המוזיקה, אבל כל הזמן שמעתי את ההרצאות שם, שהיו עולות עוד מהנקודה שבלב, עוד לא הצלחתי גם להקשיב לרב לייטמן, לא הבנתי מה הוא אומר, אז שמעתי את המרצים, ויום אחד הייתי באוסטרליה, ואני כאילו פותח את הלפטופ על להיכנס לאתר, ומופיעה כתבה, מוזיקה קבלית, שירת העולמות, ואני כזה, מה, יש גם מוזיקה, וואו. והקשבתי לזה, עכשיו עוד פעם, מוזיקאי מקצועי, אתה יודע, אני מקשיב, איך זה מנוגן, איך זה מוקלט, כל הביקורת, מה שנכנס לך ללב, לי כל הביקורת עובד. ואני כזה, יו, זה נשמע נורא, מי קליט את זה, מי עשה מיקס, מה זה הכלי נגינה, כאילו... לא הצלחתי לשמוע את זה, אבל כן הרגשתי שיש בזה עוצמה מאוד גדולה. ואז כל פעם הלכתי וחזרתי, לקח לי כמה פעמים עד שהצלחתי לשים בצד את כל את הביקורת על הדעה, על איך שזה מבוצע, ואז התחלתי להתמכר לזה. ואז גם התחלתי להרגיש את הצורך להתחיל להקליט אותם, ולעשות מזה חידושים קצת, כאילו... כן, לפני זה, באיזה שנה הגעת? אני התחלתי ב-2004, אבל ב-2007 חזרתי לארץ והצטרפתי לקבוצה. כן, אני שמעתי שבעל סולם כתב את כל המנגנות האלו בשבועיים, משהו כזה. חודשיים, כן. שזה גם נס. ממש... זה גם לא ברור בדיוק. זה כמו ספר הזוהר, תמיד בחוכמת הקבלה, זה סיפור דרמה הוליוודית כזאת, שזה לא ברור כאילו איך זה באמת קרה. שגם הוא לא היה... הוא לא מוזיקאי, כלום. לא מוזיקאי, לא מלחין. ממה שאני, עוד פעם, זה כזה פיסות מידע שלקחתי מהרב לייטמן, הוא נסע ללונדון ללמד שם, יש רואים לפעמים באגרות שלו את זה, הוא כותב ממנצ'סטר את זה, הוא כותב מפה, והוא נסע לאיזה חודשיים, הזמינו אותו שם לבוא, לתת שיעורים לזה קהילה. הוא היה שם חודשיים, ואני לא זוכר, אולי בבית שהוא התארח בו גם היה פסנתר, אז זה גם נתן לו איזה השראה שם שחק, והוא ראה שבאו אליו כל מיני תלמידים וחסידים מכל מיני חצרות. וכל אחד מהחבר'ה האלה ניסה כאילו לבוא ולשיר את הניגון שלו, מהחצר שלו. כאילו הוא להתבלט, והוא ראה שהמוזיקה יוצרת ביניהם פירוט במקום חיבור. אז עלה בו חיסרון, ואז הוא ישב, ובערך בחודשיים הוא כתב את ה-21 ניגוני בעל הסולם, שאותם אנחנו מכירים, וזהו. הוא כתב אותם ואף פעם לא כתב יותר. והמטרה שלו הייתה קודם כל להכניס את הכוח רוחני במוזיקה, ב' שהוא אמר, מי שתלמיד שלי, עכשיו שר את הניגונים שלי. ותעזבו את כל מה שהבאתם מפעם, כי זה רק גורם לכם לריב. אז אם אתם מזדהים איתי, תשאירו את המוזיקה שלי, כאילו.
סיפור מעניין. מה הפירוש של ההפסקות במוזיקה? מה זה? יש בזה פילוסופיות שלמות לגבי המוזיקה, אבל כמו שאנחנו לומדים, יתרון האור מתוך החושך, כל הקליטה שלנו היא נעשית דרך ההפכים, ואותו דבר במוזיקה, כאילו, אם משמיעים חטב אחד, הוא לא משנה כלום, אבל מנגינה זה כבר סדרה של תווים, עם אורחים שונים, עם הפסקות ביניהם, וזה מה שמעורר לך את הרגש. כלומר, ההפסקות הם חלק בלתי נפרד. כמו נשימה ושאיפה. יתרון האור מתוך חושך. אנחנו רואים עכשיו, זה מרצד, כאילו. אנחנו שומעים, זה גלים. אז אותו דבר המוזיקה. אני אבוא לפסנתר ונגן תו אחד ככה, אתה לא תתחיל לפקוט ממנו, הוא לא עשה לך שום דבר. אבל דווקא הרצף וההפסקות וההתחלות והאורחים וההפרשי ווליום שעולים ויורדים, זה מה שהתחיל להזיז לך את הלב. לגבי היסטוריה של מוזיקה, זה בטח עוד לפני שאנשים התחילו לדבר. זה אדם קדמון שהתחיל לדפוק על אבנים ולייצר טופים וצעקות אחד על השני, עד שזה התחיל להיות זמזומים כבר, והתחילו כבר שירות במקלות. זה מאוד יפה להיכנס לנשיונל ג'יוגרפיק ולראות סרטים, יש סרטים של שבטים באפריקה שהם עדיין חיים בצורה, אתה רואה אותם פשוט עם תוף ושירה, וזה מדהים, אתה רואה את כל השבט, כאיש אחד בלב אחד. טוב, חבר'ה, שאלות? לי יש שאלה. כן, עדי. איך בעל הסולם כתב או עשה את המוזיקה? הוא ידע תווים או שפשוט זמזם, הקליט את עצמו, לא יודעת, זה משהו שאני חושבת עליו כבר שנים. איך זה קרה? בעל הסולם, יש לנו בערך 3 הקלטות, אני חושב, ששומעים את בעל הסולם בעצמו שר. את מרש, דרך אגב, יש לנו את בעל הסולם בעצמו שר את מרש. זה הקלטה באיכות, כאילו, מלפני 100 שנה בערך. מכשירים ראשונים שהיו, לא יכול להיות לפני 100 שנה, לאף אחד בארץ לא הכסף לזה, אבל נגיד, כנראה לפני שהוא נפטר. הוא נפטר ב-1954. כן, אז כנראה כבר היה שם איזה מכשירים פשוטים כאלה. אז גם את זה אפשר לשלוח. אם אתם רוצים שמישהו עשה לי רשימה של כל מה שאמרתי שאני אשלח. זה יש באתר שלנו? יש את זה ביוטיוב. שירה של בעל הסולם. כן, שירה של בעל הסולם, מרש, תכתבו, זה עולה. אז לפי לפחות מה שאנחנו משתמשים, זה בעל הסולם שר לתלמידיו, ושהרבה שהיה אחד מהם, הם היו שרים את הניגונים ב... צורה קבועה, רבש שר עם תלמידיו, ששם הרב לייטמן, את הניגונים, וכמו שאנחנו יודעים, הרב לייטמן כבר היה מגיע פקה לכל מפגש עם מכשיר הקלטה. אז יש לנו את הרבש שר כמעט את כל הניגונים. 80% מהניגונים יש לנו הקלטות של הרבש שר אותם, הם באתר. קאבס.co.il, תכתבו... גם את זה נשלח מדון. כן, גם קליק על הטאב של מוזיקה, יש שם את כל ההקלטות ששומעים את הרבש שר. דרך אגב, הרבש גם לקח שיעורי פיתוח קול בימיו שהוא כבר הזדקן, כי הוא ראה שהוא מאבד את הקול והוא רוצה לתת שיעורים ולהיות חזק, הוא ממש הלך ועשה שיעורים. יש לי הקלטות שלו מהשיעורי פיתוח קול. זה אז שהלכתי לחפש איך לעשות הניגונים, אז נפגשתי עם האלמנה שלו, והיא נתנה לי את הקסטות שלו מהשיעורי פיתוח קול. מה רציתי להגיד? והרב לייטמן, אחר כך היה אצלו תלמיד, דוד קרופניק, שהיה איתנו הרבה שנים, והוא ישב עם הרב לייטמן ועם ההקלטות של הרבש, והם כתבו, יחד עם העזרה של דוד, את התווים. של כל הניגונים שיש לנו היום, שיש בהם פה ושם טעויות, בכל מיני מקומות הם לא שלמים, ואז אני, שהתחילה הקורונה, לקחתי את כל המקומות החסרים, והשלמתי את התווים האלה, היה זמן פנוי, התבטלו לי כל ההופעות, היה לי זמן לעשות פרויקטים שחלמתי עליהם, והתוספת שעשיתי יפה, יש כאלה תווים מיוחדים לגיטרה עם מספרים, ש... שלמי שמתחיל ללמוד, הרבה יותר קל לקרוא אותם, אז הוספתי את המספרים לכל הניגונים. אז אפילו מישהו שמנגן ממש קצת זמן,
יכול לקחת את התווים וממש להתחיל לנגן אותם. אבל מישהו שלא מכיר תווים, הוא יכול לכתוב מוזיקה? אז שוב, אני לא יודע אם הוא ישב וזה, אבל לזמזם כל אחד יכול. מה שבטוח, שהיה שם משהו מאוד גדול שפעל שם. כי מה שאני רואה שמיוחד בניגונים, בתור מוזיקאים, אתה יודע, אני רואה את הילדים שלי מזמזמים, ולפעמים דברים מאוד יפים, והם גם גדלים בבית של מוזיקאים. אבל יש שם בניגונים מין דפוסים כאלה, שמישהו לא פרייר היה צריך לבוא ולעשות אותם. זה לא כזה, לא, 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 אני מזמזם לי. אלא יש שם מהלכים כאלה, ש... אתה יודע, אני יודע לבעוט בכדור. אבל אתה תביא את מסי, הוא יודע לעשות עם הכדור כל מיני דברים שאתה כאילו מסתכל, אתה לא ברור. יש שם כזה דבר עם הלחנים. כאילו, זה לא יכול להיות שמישהו שלא ידע, בא, אז כנראה, כאילו כנראה בטוח, היה שם איזה מגע עם איזה כוח עליון, ומתוך המדרגה, הוא יכל, פשוט, זה בא לו. זאת אומרת, הוא לא העביר תווים לרבש, אלא רק מנגינה? לא שידוע לי לפחות, אני לא יכול להגיד, לא. הוא פשוט שר איתם ביחד. מעניין שתמיד ששומעים מוזיקה של בעל הסולם, כאילו היא נראית עצובה. וכששאלנו, אני זוכר בסודות, היינו שואלים את רב לייטמן, הוא אמר, אתם לא מבינים, זה שמחה גדולה מאוד. זאת אומרת, הוא ממש מעביר, אבל לנו נראה, מתוך הפריזמה האגואיסטית שלנו, שזה עצוב. באמת, אני מסתכל, זה עצוב. נכון. אין שם איזה משהו. חוץ מזה, איך זה, על פסח שם. חסר סדר פסח, נכון. גם מר שהוא שם. כן, אבל כל השאר זה כאילו עצוב, והוא אומר שלא. כן. אז הוא אומר שזה בעצם, העצב הזה, זה מביע חיסרון והשתוקקות. וזה בעצם התפילה, המן שאנחנו מעלים לבורא, ובכלי הזה הוא מתגלה. אז שהמקובל כבר בקשר עם אותו אור, בטח שהוא רואה שם רק שמחה וגילוי ואור, וזה מה שקראנו. איפה זה? במצב הזה מתגלה רק שמחה סוחפת וממלאת קול. שמחה של השגה, של נצחיות, של שלמות והרמוניה. כלומר, זה לא שמחה שזכיתי בלוטו, זה שמחה שאני בדבקות. בצ'אט שמתי את הלינק סולם מיוזיק. כל הניגונים שאתם שומעים אותי מנגן פה, או שומעים את זה לפעמים בכנסים, הקלטתי את כל ניגוני בעל הסולם, ועשיתי מזה דיסק, ורציתי, הקדשתי לו אתר במקום דיסק לחלק, אז יש שם אתר עם ההיסטוריה של בעל הסולם, ומי הוא, בעצם כל מה שאני מספר פה מופיע שם באתר. אפשר גם, שמתי שם אופציה להזמין הרצאה שלי על בעל הסולם דרך הדבר הזה. אז ערב טוב דני, ערב טוב משה. תודה על הרצאה מענגת נוספת. ואני שואלת, האם יש מוזיקה שנכתבת גם בנוסף לשבעה צלילים עם שלושה צלילים נוספים, יותר גבוהים, מוזיקה רוחנית? אני יכול להשתדל לענות. בעיקרון, יש אין סוף צלילים. כי זה תדרים. אפשר לעצור גל על כל נקודה ומקבלים אין סוף. יש בתרבות מה שנקרא המוזיקה הפופולרית, מה שתופס את רוב האנושות, יש שבעה תווים בסולם. יש מוזיקה שערבית של כל אזור, עיראק, פרס, סוריה, ששם יש 14 תווים בסולם. או יותר נכון, בוא נגיד ככה, במוזיקה הפופולרית יש שבעה תווים עיקריים, אבל אם מחלקים את זה בצורה שווה, יוצא 12 חצאי טונים. במוזיקה הערבית יש 14 טונים. במוזיקה ההודית יש 16 טונים. כלומר, כל עם, וזה ממש שורש רוחני, זה גם דבר מופלא, אתה רואה שהשורש רוחני קובע לעם את המוזיקה שלו, את הלבוש שלו, את המאכלים שלו, עם התבלינים שלו, את המנהגים שלו, ואתה רואה איכשהו זה בא ביחד. אתה שומע מוזיקה הודית, ואתה רואה בגדים הודים, ואז אתה אוכל איזה מאכל הודי, זה כאילו הכל מתלבש ביחד, אתה רואה שזה חבילה אחת. כאילו, ואותו דבר עם
עמי ערב ועמים אירופאים, זה כאילו מוזיקה גרמנית, עם הבירה, עם החליפה המצחיקה הזאת, עם הזה, זה כאילו, וגם הכלים שכל עם פיתח, זה מאוד מאוד מיוחד הדבר הזה. אותם אקסטרה שלושה תווים, זה לא, איך אני אסביר את זה? זה לא אותם, שאלה טובה. זה לא אותם חצאי טונים שאנחנו מחפשים. עכשיו זה 7, עכשיו זה 10, עכשיו זה, אלא יש משהו בדפוס שמשיגים את התפיסה הרוחנית על אותם 7 תווים, במין מימד חדש, מופיע עוד 3 הרמוניות כאלה. זה לא על אותו מישור, שפה יכול להיות 7, 16, 32, זה לא משנה. זה כמו שהרב לייטמן אומר, שמקובל קורא תעס, שאדם רגיל קורא תעס, הוא רואה את האותיות. שמקובל קורא תעס, הוא רואה שהאותיות מתוכם יוצא עוד משהו. בין האותיות. בין האותיות, בדיוק. לא, זה בכלל, השלושה תווים האלה, זה, אם אנחנו מדברים על 3 ספירות, אז זה סתרי תורה. נכון, בכלל, זה, זה מילים... מנותק, בדיוק. אין מילים, אבל לא שמעתי שאין מוזיקה, יכול להיות שצלילים יש, לא יודע. שמענו שאין מילים, אי אפשר לבטא, לכן כל מה שכתוב, זה נקרא טעמי תורה. מותר ללמוד חוכמת הקבלה, כל מה שכתוב. מה שלא כתוב, זה נקרא סתרי תורה, כי למה? אי אפשר לכתוב את זה. אבל לגבי מוזיקה זה מעניין, לא שמעתי. אז הנה, אני אוסיף. כן אפשר לבטא. אני אוסיף, יופי, עזרת לי לברר את זה. תיקח מוזיקולוג, שיקח את כל ניגוני בעל הסולם. וינתח אותם, וייתן את התיאוריה, ויראה את הדפוסים, ואז הוא ייקח את כל המחקר שלו, וינסה להלחין ניגון בצורה של בעל הסולם. יצא לו את אותם 7 תווים. אבל בניגונים של בעל הסולם, יש את אותם 3 תווים, שהם כאילו נסתרים. זה התוספת של ההערה, שהוא מלביש על הלחנים. איך אפשר לזהות? כל אחד יכול לזהות את זה? זה בדיוק כמו ש... אתה בא ולוקח, זה מה שנקרא אמונת רבו, אמונת חכמים. אתה יכול לקחת טס ולהגיד, לא, זה ספר של כתוב בו שטויות, אני לא מבין בו כלום. אבל יכול לבוא מקובל ואומר, פה יש את הטקסט הכי גבוה שיש בזה. ואז אתה כבר, היחס שלך אליו משתנה. אותו דבר עם ניגוני בעל הסולם. אתה יכול להגיד, מה זה סתם מוזיקה עצובה, או יש מקובל שאומר לך, במוזיקה הזאת, יש משהו גבוה. תתעמק בה, ותראה איך זה משנה אותך. יופי, אהבתי את הבירור בינינו ש... אילו כלי נגינה מעבירים באופן מלא את מה שטבוע במוזיקה קבלית. יפה מאוד. אז זה, הרב לייטמן אמר, רק שירה, רק כל האדם יכול להעביר את כל העומק שנכנס שמה. כל שאר הכלים, אתה כבר כאילו מכניס הסתרות וקלקולים. גם הקול של הבן אדם, לעומת מה שבעל הסולם מרגיש בלב, זה גם מקטין את זה. אבל כל האדם מעביר את זה בצורה הכי גבוהה שיש. אם הייתי יכול לשיר כמו שאני מנגן, אז הייתי אשאר לכם אותם אולי, אבל פה זה לא יקרה. בעל הסולם כתב ניגון שנקרא בני חלה. אז כמו שאנחנו יודעים, ולמדנו 1,000 פעם, במציאות הזאת הגשמית אנחנו רואים את עצמנו נפרדים. אבל בעל הסולם כותב לנו שאנחנו בעצם נשמה אחת מחוברת בלבבות. ולשם כל הזמן מכוונים אותנו. ואותו ניגון שנקרא בני חלה, הוא כותב אותו מתוך ההרגשה הזאת, שכולנו חלקים, כל האנושות של השכינה הכללית. אז הנה, אני אנגן עכשיו את הניגון הזה בני חלה, ובואו פשוט, אפילו שאנחנו פה בזום, כל אחד במקום אחר, בואו ננסה, אפשר לעצום עיניים, ננסה להרגיש את עצמנו מחוברים, במערכת אחת, שהניגון נופל לתוך לב אחד. אז זה בני חלה.
מחשבת ישראל, מוזיקה וקבלה, וכמו שאנחנו התחלנו עם המוזיקה, אנחנו אומרים לכם שלום ולילה טוב, אנחנו רוצים לסיים עם מוזיקה, משהו, ככה אני ביקשתי מדני, משהו מאוד מרגש, זה נראה לי ניגון האהוב עליי, באמת. באמת? כן. מה אתה אומר? בלי מילים, נסיים בלי מילים עם מנגינה. אז איך? אני אולי שתי מילים, כן. לניגון קוראים יעלה תחנוננו, שגם בשבילי זה אולי הניגון שאני אחרי או של בעל הסולם, הוא פשוט ניגון שכולו תפילה. אז בואו נצא באיזה תפילה משותפת, ויאללה, אני זז. יעלה תחנוננו.